אני רוצה להזמין את היוצר, המוזיקאי, הכותב, דוד פרץ. הבא יש לי כאן. בית ילדותי. רחוב חזל, מעבר לכביש כאן. זה הפארק של ילדותי. הפוגרום הוא האימה. הזעם הכבוש, הכעס על כל העולם ואי הצדק שלו. הפוגרום הוא האלימות שעורבת בתוכך ומחכה לשעה היהודה, שעת בין הבהרות שבה כל הצובעים על הפחים מקשקשים ורועשים עד שהדם הקדמון שבך מתחיל לבעבע. כי מי נגד מי ולמה? הנסיבות וההקשרים מחווירים שאתה חלק בתוך הפוגרום. כי הפוגרום גדול מאדם. הוא אף פעם אינו אדם מול אדם, הוא תמיד אנחנו מול הם. והם תמיד חיות. הם תמיד נבלות, הם כלבים מצחינים, הם מחברושים מלוכלכים, הם יצורים נחותים, הם מלאי רוע. הם עושי הרע, הם משרתי השטן, עבדי הפשע, הם שדים ומלאכי חבלה. כל המילים שאנחנו נזקקים להם כדי לצייר את הרוע, הרשע, שהוא אף פעם לא בן אדם. זה הם, הם, הם. הפוגרום אינו אירוע. הוא פרי ביושים שגדל ומתפתח לאיתו במשך שנים. זה זרע שנשתל בלב ביצה סרוכה של הומור מסבעות. בדיחות של בתי קפה, בדיחות של בית מדרש, כן? משפט ועוד משפט, מילה ועוד מילה, תובנה אחר חוסר תבונה, הוא בקטנה ובקטנה ובקטנה, עד שכל זה מסתבר להיות בגדולה, וכשאתה שם, זה כבר לא משנה. פוגרום הוא מילה ברוסית, ומשמעותו המילולית הוא מתורגם להשמדה והרס. ומשמעותו המילונית, פוגרום מוגדר כפעולה קבוצתית, אלימה כנגד מיעוט, אתני או דתי. המובלת בידי המון במטרה להביא לפגיעה חסרת הבחנה בנפש וברכוש של קבוצה הנפגעת ולגרום למנוסתם. בדרך כלל, ככה מוסיף המילון, בדרך כלל, הפוגרום הוא נגד יהודים. בדרך כלל. לפוגרום יש הרבה שמות והרבה שפות. הוא מסע צלב, הוא פרהוד, הוא סופות בנגב, הוא ליל הבדולח, הוא חווארה. אבל שלא כבדרך כלל מתברר של הפוגרום, אין שום עדפה אתנית או דתית. הפוגרום הוא ממלכה חסרת גבולות או דרכונים, ולתוכה מתקבלים כל אלו שנכנעים לפוגרום. ומשתתפים בחדוות האש המחלה, שכן למרות ריבוי שמותיו ואוסף מסכותיו, הפוגרום אינו אלא דבר אחד. הפוגרום הוא השטן. ובניגוד לאל, לשטן אינם נבחר. יש רק משרתים ועבדיו.